אין לי מושג ירוק. למה אני כאן ומה אני עושה פה? אבל בסדר, נחשים בשישי בערב, באמצע, לא יודע, שום מקום או משהו כזה. אתר קמפינג מאולתר לחלוטין, כן? יש לציין, באמצע איזה יער. שעה 11:30 בלילה, צפה שנכנס לתוך ערכת קפה. איכשהו 45 דקות נסיעה, הוא פשוט לא זז משם. יושב וחיכה, כנראה שהריח של הקפה היה לו נחמד, לא סתם, אין סיכוי. קפה זה גועל נפש. ועכשיו אנחנו בדרך, אנחנו, אני בדרך לנקוד אותו, והנה כבר שאר הרכבים, מה שאומר שאנחנו הגענו. קמפינג, תפוס רגע. יושב ממש יפה. מפה אתה תראה את זה יותר טוב אם בא לך סתם. רגע, אני בא, כן, חכה. מבחינתך אפשר לזוז? תראו, יושב פה ממש ליד הזה. זה צפה לא קטן. רואה? אני חשבתי שהוא לא גדול. כן, רואה? יש. מעולה, בוא נראה. וואו, הוא גדול. כן, הוא גדול. אין וזה לגיטימי, גם אני הייתי כועס אם היו מפרים לי ככה. תודה רבה, לילה טוב. ביי ביי. עכשיו יוצא מהשטח עם הספר הזוי הזה באמצע הבית שלו, מעביר אותו לבית לא רחוק, אמנם מאוד לא רחוק, אבל העיקר שלא יגיע למטיילים, אבל עדיין בית אחר. הרכב שטח נהיה מהטויוטה הזאת,